שלום רב ושבוע טוב לכם. בראש החדשות, אהוד ברק נפגש היום עם יצחק רבין. השניים סיכמו רשמית שברק יצטרף לממשלה עד תחילת אוגוסט. בגולן כנס חירום בעקבות דבריו של ראש הממשלה על פינוי יישוב אחד כבר בשלב הראשון לנסיגה. שני חיילים צרפתיים נהרגו בבוסניה בעימות ישיר עם הסרבים. בחלקה השני של המהדורה, בכתבות המוסף על פלוגת הצנחנים של מאי 65 והמ"פ שלהם, אמנון שחק, שמתגעגעים. וגם על צעירים שמקעקעים את אורם ומנקבים את גופם בכל מקום אפשרי, בשביל מה הם צריכים את זה. אבל תחילה כדורגל. מכבי תל אביב היא אלופת המדינה לאחר שגברה הערב על הפועל באר שבע בתוצאה 1-0. במשחק המרכזי השני ניצחה הפועל בית שאן את מכבי חיפה בתוצאה 3-2. בצטדיון הכדורגל בבאר שבע נמצא כתבנו ציון אנוס. גם ציון אנוס נמצא פה, גם יורם ארבל וגם צביקה רוזן. אנחנו מחפשים מרד את ציון אנוס, הוא שם בחדר הלבשה. האליפות ה-12 של מכבי תל אביב מאז קום המדינה נפלה באורח דרמטי מאוד. במשחק כאן בבאר שבע, 1-0 מהשער של אלון ברומר, שנבחר על ידי הצוות שלנו כשחקן המצטיין של המשחק. שער מצוין שלו לסיום המחצית הראשונה. אלה תמונות חיות שאנחנו מעבירים אליכם מתוך חדר ההלבשה של מכבי תל אביב. נמצאים שם גם נימני, זהו מודי פלד, היושב ראש של הקבוצה הזו. יש אליפות למכבי תל אביב. שער עם כך של אלון ברומר, שמעניק ניצחון מלא כאן למכבי תל אביב. היא שיחקה טוב מאוד ובטוח מאוד במשחק, גם אם לא הראתה כדורגל מבריק. בחיפה, הפתעה מרעישה כאשר הפועל בית שאן ניצלת בשנייה האחרונה ונשארת בליגה הלאומית. היורדות, עירוני אשדוד ומכבי נתניה, אלה שתי הקבוצות שיורדות לליגה הארצית. מכבי יפו והפועל כפר סבא מעפילות לליגה הלאומית, בעצם חוזרות אליה. ציון אנוס נמצא שם ליד גרנט, בוא נשמע אותו במילה קצרה. ציון. אברהם גרנט, לקחתם אליפות ואתם הקבוצה הטובה ביותר בארץ. פיקוח על... השאלה לא במקום עכשיו, מי שלוקח אליפות הוא הקבוצה שמגיעה לה. ברכנו את ביתר ירושלים לפני שנתיים, ברכנו את מכבי חיפה לפני שנה, אני מפועל פתח תקווה שהיינו בהרבה הרבה יותר טובים עם מכבי חיפה, נאלצנו להיפרד מהאליפות בגלל שופט. בגלל שופט איבדנו את האליפות הזאת וחבל. העונה הזו נגמרה ועכשיו אפשר להגיד, אברהם גרנט, אתה בשנה הבאה מאמן הפועל חיפה? אתה שואל אותי שאלות, לא במקום, סלח לי שאני אומר לך ציון. אבל אני כרגע שמח באליפות, בכל השאר לא מעניין אותי. השחקן המצטיין הוא אלון ברומר. משטרת באר שבע עשתה מאמצים גדולים כדי למנוע את פריצת הקהל למגרש, אבל הקהל פרץ למגרש 11 דקות לסיום. השופט טני קורן המשיך במשחק אחרי שהמשטרה הצליחה להעמיד את הקהל על הקווים. בואו נראה לכם עוד שנייה אחת את השער הזה של אלון ברומר, שמעניק אליפות לקבוצת מכבי תל אביב. בלינגר מעלה את הכדור, ברומר עולה גבוה, מחליק אותו לפינה, 1-0, שער קטן, אליפות גדולה. זה המצב. מכבי תל אביב ראשונה, מכבי חיפה שנייה, הפועל באר שבע שלישית, הפועל תל אביב רביעית, זאת צמרת הטבלה. אנחנו נהיה איתכם בהרחבה בדקה ה-91, קצת אחרי 9. עד כאן, יורם ארבל, צבי רוזן, ציון אנוס וכל הצוות מחזירים את השידור לאולפן החדשות בירושלים. תודה רבה לכם בבאר שבע וברכות לאלופה. אנחנו עם שאר החדשות. הרמטכ"ל לשעבר אהוד ברק יצטרף לממשלה. כך נמסר הערב בהודעה רשמית ראשונה מלשכת ראש הממשלה. ברק נפגש הערב עם יצחק רבין בביתו ברמת אביב לשיחה בארבע עיניים. זו פגישה ראשונה של השניים מאז הודעת הפרישה של השר עוזי ברעם ממשרד הפנים. מלשכת רבין נמסר כי עיתוי הצטרפותו של ברק ייקבע בפגישה נוספת. בעבודה מעריכים שברק ויוסי ביילין ימונו לשרים באוגוסט. כתבנו דוב גילהר שוחח הערב עם ברק. מר ברק, ערב טוב. מתי סוכם דבר כניסתך לממשלה? אני לא רוצה להודיע הודעות ולא להצהיר הצהרות פה. יכול לומר רק משפט אחד. אני כל חיי הבוגרים ביליתי בשירות המדינה והנושא הלאומי, ואני כבר בן 53, אנשים בגיל הזה לא משתנים. חוזר לשירות המדינה אחרי החודש הפסקה שעשית? אני חושב שלא ראוי שאני זה שמודיע הודעות ומוסר דברים. אני כרגע בתקופת צינון. אני מבחינה חוקית לא יכול להצטרף מחר לממשלה. וכל דבר אחר אני מציע
ידברו איתכם. ברגע שאלה טכנית קטנה אם כן, האם ההודעה צפויה בקרוב? אני לא זה שצריך להודיע הודעות או לדבר על זה. ועד למינויו של ברק ימלא אחד משרי הממשלה את מקומו של ברם במשרד הפנים, כנראה שיהיה זה שר האוצר. בקיבוץ אלרום שבצפון רמת הגולן נערך הערב כינוס חירום בעקבות דברי ראש הממשלה אתמול בערוץ אחד, לפיהם כבר בשלב הראשון של המסע ומתן עם סוריה יפונה יישוב אחד בגולן. באלרום סבורים שראש הממשלה התכוון עליהם. כתבנו יאיר כחל היה שם היום. 6 קילומטרים מהגבול עם סוריה בצפון רמת הגולן שוכן קיבוץ אלרום. בסמוך לו נמצאים היישובים הדרוזיים בוקעתה ומסעדה, קרבה שגורמת לתושבי הקיבוץ לחשוב שכשרבין דיבר על החזרת יישוב ישראלי אחד, הוא התכוון לאלרום. אנחנו חשים שהולכים כאן באיזושהי שיטה של סלמי. אנחנו רוצים להרגיל את העם לנסיגה על ידי זה שיחלקו את העוגה של רמת הגולן פרוסות פרוסות ויאכילו אותה בכפית, הן את הסורים והן את העם בארץ. שיחת היום בחדר האוכל הייתה דברי ראש הממשלה אמש. אחדים אפילו הזדרזו היום לתלות שלטי מחאה על הגדר. אבל מרבית החברים, ובמיוחד הצעירים שבהם, ניסו לצנן את האווירה ולהדחיק את המחשבה על עזיבה אפשרית של הבתים ושל מטעי התפוח והדובדבן. לא יכול לתת לזה לקלקל את היום-יום, אבל זה בכל זאת משפיע, זה בכל זאת מפריע. ואני בטוחה ברגע שתכלס יגידו אתם, תקפלו את האוהל שלכם ותרדו מפה. אז זה בטח, אני לא אשן באותו לילה, אני בטוחה. משום מקור מוסמך ומשום ממשלה לא באו ואמרו לנו, אף אחד לא בא ואמר לנו שום דבר. ולמרות חוסר הביטחון ואולי בגללו, מתכנסות הערב בקיבוץ כמה אספות חירום לדון בדרכי מאבק אפשריות. חלק מהחברים כבר הביעו היום חשש שהסוף קרוב עתה יותר מאי פעם. ראש הממשלה יסכים לפינוי כל היישובים הישראלים ברמת הגולן במסגרת הסכם שלום עם סוריה. בלשכת ראש הממשלה מעריכים שלא יהיה מנוס מפינוי יישובים כבר בשלב הראשון של הנסיגה. מדווח כתבנו המדיני מנואל רוזן. גם מקיבוץ אלרום יודעים, הוויכוח בין ישראל לסוריה כבר מזמן איננו מתמקד באזורים האלה הסמוכים לגבול הנוכחי, אלא הרבה דרומה משם, ליד הכינרת, לאורך גבולות הרביעי ביוני 67. כצפוי חוללו דבריו של יצחק רבין אמש בערוץ הראשון סערה, כאשר העצבים מתוחים, כל דיבור על נסיגה פוגע בנקודות הרגישות ביותר. ראש הממשלה אמר כי הוא מקווה שבשלב הראשון של הנסיגה הסמלית לא יפונו יישובים ישראלים, אולי רק יישוב אחד, אבל הוא יודע שהדבר בלתי אפשרי. ישראל מבקשת מסוריה בשלב הזה הרבה נורמליזציה, והיא יודעת שבתמורה סוריה לא תסתפק במג'דל שמס תחילה. היא תרצה נסיגה מכמה וכמה יישובים ישראלים. הנה במפה הזו ניתן לראות את היישובים המועמדים לפינוי כבר בהתחלה, אלה הסמוכים ביותר לגבול ישראל-סוריה. מצפון לדרום קיבוץ אלרום המצוי 6 קילומטר מן הגבול, ומדרום הלא מרום גולן, עין זיוון, רמת מגשימים. יצחק רבין אמר בשנה האחרונה לא פעם, גם בפני ועדת החוץ והביטחון של הכנסת, שכל הסכם בין ישראל לסוריה, שבו תהיה נסיגה משמעותית ברמת הגולן, יחייב את פינוי היישובים הישראלים מן הרמה. שמעון פרס אמר לנו אתמול כי הדיון על הנסיגה יחל רק אשר הדיונים על הסדרי הביטחון ייכנסו למסלולם. אבל דומה שהדיון הזה, לפחות כאן בארץ, בינינו לבין עצמנו, החל כבר השבוע. בשר החוץ שמעון פרס ייפגש בשבוע הבא בוושינגטון עם שר החוץ של אומן. השניים אמורים להודיע על פתיחת משרדי האינטרסים בשתי המדינות, כך מוסר.